מזמן בשאלה האם בבגץ, בפני הרכב של 11 שופטים, נדמה לי גם, או 9 או 11 שופטים, שדן בעתירות לביטול חוק יסוד הלאום. נכון. אז הנה דוגמה מצוינת, שאלה מחזיקים בדעה כזאת שהוא לא פוגע בשוויון באמת, ואלא בא להגן על ישראל כמדינה בעלת זהות יהודית, לא מדינת כל אזרחיה, היא מדינה יהודית ודמוקרטית בלי לפגוע. אז זה הדיון, דיון גדול מאוד. קרא את פסק הדין, 200 עמודים בערך, נדמה לי שהשופטת חיות הנשיאה כתבה את רוב אולי 120 עמודים, ותראה שבעצם הם דוחים את העתירות, הם לא מתערבים, כשהם יודעים אבל שהתערבות בחוק יסוד, קרי, שבית משפט העליון בא לבטל חוק יסוד. שמתוקפו הם בכלל נכנסים לעולם הזה של להתערב בחקיקה. בוודאי. מתוקף חוקי יסוד, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. ועדיין מה הם אמרו בין השורות בעדינות? שאפשר לפסול חוק יסוד. זה המאמר שהזכרתי לך מדבר על הטקטיקה הזאת. נכון. הם מכשירים את הלבבות במה? הם יגידו, אנחנו לא מתערבים עכשיו. אבל תדעו לכם שאם היינו רוצים, היינו מתערבים. אבל תדעו שיש אפשרות כזאת. כן. וזה חלק מדיון גדול מאוד, לגיטימי מאוד, וכל מי שאומר על רקע זה, שזה קריאת תיגר על בית משפט העליון, לא מבין מה זה מדינה. תכף נדבר לא מבין מה זה מודל של מדינה. תראה, אבל תכף נרחיב בעניינו של נתניהו כמובן, אבל מה הוא רוצה לעשות אחרי מועד א' של הבחירות, כאשר הוא חשב עוד של גרמן איתו, ושהוא הולך להרכיב ממשלת ימין צרה. הוא אמר, אני הולך... אני מדבר על 2019. אני מדבר על 2019, בהחלט. והוא בא ואמר, אני הולך לשנות כאן את אושיות, את הבלנס הזה שבין הפוליטיקאים לשופטים, כי אני הולך לייצר לעצמי חסינות, קו נטוי חוק צרפתי, ואני הולך ללוות את זה במהלך של פסקת התגברות, גם על חוקים וגם על החלטות מנהליות. זאת אומרת, אני יכול לקעקע את בית המשפט העליון כל אימת שבא לי בכל רוב פרלמנטרי שהוא. זה הביקורת. זה הייתה תוכניתו שלא יושמה מכיוון שהוא לא הקים קואליציה, ואז הוא הולך למועד ב', ג' וד', והיום הוא לא בשלטון. ושאלתי אליך, לו היה עולה הדבר בידיו, האם אנחנו עדיין היינו היום מדינה דמוקרטית כפי שאנחנו? אין לי ספק שכן. כן, שכל רוב של חברי כנסת יכול לעקוב... הוא לא דיבר על רוב מיוחס של 70 ח"כים. לא צריך רוב מיוחס, זה יותר מדי. לא צריך רוב מיוחס ולא צריך שום דבר. תשמע, אני גם יודע, היו לי כמה פגישות ושיחות עם נתניהו במהלך השנים. אני גם יודע, תשמע, אני חושב שגם אתה מכיר את ה-DNA ממנו נתניהו עשוי. אני לא בטוח שזה יהיה מופרך להגיד שיש בו יסודות ממלכתיים של חתירה לשמור על... עדיין? עדיין? תראה, כשמישהו מנהל קרב על חייו, אז אני כבר לא יודע. זה קצת דיון אחר, תרצה... נדבר על זה אחר כך. אבל נדבר על נתניהו לאורך כל השנים. תשמע, אהרון ברק, זה לא הייתה פליטת פה לפני כמה חודשים, כאשר הוא אומר עליו, לכו איתו לעסקת טיעון, הוא אומר למערכת, הגורו הגדול, האדמור אומר, לכו איתו כי הוא הגן על המערכת משך שנים רבות. הוא לא שיקר. אהרון ברק אמר דבר אמת. אבל אל תתעלם מהדילמה שאני מציב בפניך. לא מתעלם. היום נתניהו חוזר לשלטון ואומר את מה שהוא רוצה להגיד בשלוש שנים. אני אגיד לך משהו. אני רוצה לשמור על מעמדו של בית משפט העליון, לחלוטין, מתוך היכרות של המערכת הזאת מבפנים עשרות שנים. אני חושב שגם השופטים צריכים את זה. אני לא בטוח שחלק לא מבוטל מהשופטים לא יסכימו עם הדבר הזה. אגב, אני חושב שיש חשיבות עליונה, גם כמי שסיקר את הכנסת הרבה מאוד שנים, בחוק יסוד החקיקה. שקובע בדיוק את הדרכים שבהם כנסת יכולה לחוקק מחדש חוק שנפסל, ואומר ב-65 ח"כים או 61 או 70 ח"כים, זה דיון אחד. זה לא מה שנתניהו רוצה לעשות ב-2019. אני לא יודע מה הוא רצה לעשות. הוא רצה לבטל פסק דין ברוב פרלמנטרי, גם אם זה לא ביטול של חוק. אני לא זוכר, אני דבר אחד ברור לי. באחד, תראה, יש עוד אנשים בכנסת. תהיה ראש ממשלה חזק ככל שתהיה. גם בתוך הסיעה שלך, לא תמיד אתה יכול להעביר את הרפורמות האלה, אם הם מתפסות. יש אנשים כאלה שבעיני עצמם, לפחות בעיני עצמם, הם ערכיים ולא ייתנו יד לזה. יהיה קשה מאוד להגביל בפסקת התגברות שאיננה נשענת על רוב יציב, אתה אומר 65. אני יודע שאהרון ברק היה מוכן להתפשר על 65, נדמה לי, על 65, רוב. זה כאילו קל להביא את זה. האמן לי,
לא קל, אתה יודע, אתה אומר לי, אמני, אתה ישבת בפרלמנט במשך שנים וסיקרת אותו, קשה מאוד לגייס רוב בכלל, ורוב מעל 60, עוד יותר, ב-65 קשה מאוד להביא בסוגיות עקרוניות כאלה. יש עוד אנשים עקרוניים ומוסריים ומצפונים, גם בתוך המליאה כשיגיעו למקומות האלה. אני חושב, אני רוצה להגיד, לשופטים חשוב מאוד שגם הם ידעו את הגבולות, גם להם חשוב אמון הציבור, גם הם לא מעוניינים להגיע למקום הזה. זה שהפוליטיקאים גררו את בית משפט העליון לתוך הזירה הזאת בריבוי של עתירות, ובית משפט בהקשר הזה אומר בצדק, מה אתם רוצים מחיי? אתם באים אליי. נכון. אתם רצים נכון. אליי. יש לכם בעיה נגד הכנסת, אתם עותרים נגדי. אתם חברי כנסת, אתם שרים עותרים. אז אתם קוראים לנו ואתם עכשיו שואלים למה אנחנו מתערבים. זה דבר אחד, אבל בלי חוק יסוד חקיקה ובלי פסקת התגברות ראויה, הגבולות האלה, אני צופה, אתה יודע, אני לא רוצה להגיד מלחמת אזרחים, נעזוב את זה רגע, כי גם זה יכול לקרות, אבל אני חושב שזה יביא לפגיעה ושחיקה כל כך חמורים באמון הציבור במערכת המשפט, זה חותר תחת היסודות שלי. בית המשפט... הבעיה היא שהיום, אם אתה מסתכל על 30 חברים בסיעת הליכוד, אני לא חושב שתמצא שם מישהו אחד שיתבטא כמוך. אולי, אתה יודע, שטייניץ פה בשם שרעייתו עכשיו מקבלת מינוי לבית המשפט העליון. היא הייתה, היא כבר שופטת. כן. לא יודע, אולי, לא יודע, איך, אתה יודע, אבל הרוב המכריע היום של חברי הליכוד, לא מדבר על המפלגות החרדיות, לא מדבר על סמוטריץ', בטח לא על בן גביר. למה? אני רוצה להיזכר במשהו ששמעתי לפני ימים אחדים, מפיו של אחד שבא מהמחנה, במרכאות הנכון, הליברלי הנכון, של סגן הרמטכ"ל לשעבר, ממרץ. על השופט שלום. על השופט שלום. זה היה ביזיון מה שהוא עשה. הוא פתאום אומר, שופט שלום לא יחליט לנו, חבר סיעתו קרא לו שופט טיפש. והוא אומר, עשה פרד. כן. עשה, כן, ניסאוי. והוא מוסיף ואומר, משפט מדהים. כאילו, תעצום את העיניים, זה נשמע כל מה שאנשי הליכוד אומרים כל השנים, אנשי המחנה הלאומי, תקרא לזה. אנחנו השולטים, כאילו הוא רצה להגיד, הרשות, אנחנו הפוליטיקאים, הפוליטיקאים, כן. הרשות המבצעת, והמחוקקת. לא, אגב, אבל אני חושב, זה דבר נורא. בהקשר הזה, אין גזירה שווה בין שופט שקיבל מינוי לפני חודשיים, כן? שמנסה בהחלטת בית משפט שלום על מעצר לשנות סטטוס קבוע של 54 שנים, איתך, כי אני מכיר אותו. כדין הרכב שופטים בבית המשפט הגבוה אני, לצדק. אני מכיר אותו, הוא בחור חכם, רציני. מאחר, אבל עדיין שופט שלום עולל, כן? הוא מונה לפני חודשיים. הוא לא יודע, הוא בן 40, אתה יודע. לא, אבל יגאל אלון ויצחק שדה בגיל 26 הניגו את המאבק. לא, אבל הוא שופט שלום. אבל הוא לא התיימר, כדאי להגיד את הדבר. שופט שלום לא קובע הלכות. נדב, כדאי להגיד את הדבר הבא. הוא לא בא וקבע הלכות ולא שינה מסטטוס כמו שהיה קיים. באו אליו.